אני מכהנת כעת כסגנית יושבת ראש מועצת התלמידים והנוער הארצית. אנחנו החלטנו לא רק לשבת מאחורי הפייסבוק והאינסטגרם וקיבלנו המון המון בקשות. בעצם הרמנו את קמפיין דרום שחור, בזכותו היום כולם הגיעו בכל המדינה, בכל רחבי הארץ עם חולצות שחורות. ובעצם אנחנו כאן הגענו גם לצעוד עם התלמידים שהובילו את הצעדה הזאת. החלטנו שלא משנה איפה אתה גר, כולנו צריכים לבוא לתמוך בתושבי הדרום. אנחנו בגילם, אנחנו צריכים לתמוך גם מתל אביב, כולנו מתאגדים לגוף אחד. מעבר ללבוש חולצות שחורות, חשבנו שזה נכון גם לבוא לצעוד איתם. רצינו שאנשים יבואו ויתמכו, וזו הדוגמה הכי ממשית והכי פיזית לדבר. זה חבר'ה שבאו מתל אביב, 30 חבר'ה. זה הכי לא מובן מאליו בעולם. זה חבר'ה שעזבו את השגרת יום יום שלהם ואמרו אנחנו באים לפה לצעוד עם החבר'ה האלה, וזה מרגש בטירוף.